רבותיי, כתוב בפרשה שלנו, וימהר אברהם עולה לשרה, מהרי, שאו עושים קמח, סולת, תלושי, תעשי עוגות. חז"ל אומרים, למה היה צריך כל כך, כל כך לדחוק בשרה, למהר ולעשות קמח משובח? יש ספר שנקרא ספר חסידים. ספר חסידים כותב שהרבה פעמים אישה שנופלת עליה את המצווה של הכנסת אורחים, היא לא רואה את זה בעין יפה. היא צריכה להתכונן. פתאום באה אליה עכשיו אורחים, אתה מביא הביתה אורחים, שים לב. לפעמים אישה, כשבאים אליה אורחים בהפתעה, עיניה צרות. היא לא אוהב, מה אתה מביא לי עכשיו אורחים הביתה בהפתעה? לא התכוננתי, לא הכנתי, עזוב, נביא מה שיש. מה? ובעלה אומר, לא. אברהם אמינו אומר להם, תשמעי, בא לנו עכשיו אורחים, מהרי, קמח, סולת, תעשי דברים הכי טובים שיש. הוא עצמו לבקר עץ אברהם. רבותיי, חז"ל אומרים, כמה אדם צריך להתחשב באישה שלו, כי אישה, תמיד הבית, החיצוניות של הבית, הפנימיות של הבית, מה שאנשים רואים שבאים הביתה, זה כביכול משקף את האישה. הבית של האישה זה התצוגה שלה, זה המוזיאון שלה, זה הכבוד שלה. כשאתה מביא אורחים הביתה בהפתעה, תיקח בחשבון שהיא לא תראה את זה בעיניים יפות. היא לא תראה את זה בעיניים יפות. היא לא... תן אורחים, תן לי לתת כבוד לאורחים לפי מה שאני צריכה לעשות. לא לפי מה שאתה כופה עליי. ודרך חשוב, הרבה פעמים אנשים רוצים להיות טובים. רוצים להיות טובים. להביא אורחים הביתה בלי לשאול את האישה, בלי להתייעץ עם האישה. לא מביאים הביתה אורחים בלי להתייעץ עם האישה לפני כן. בלי להכין אותה לפני כן. ולא משנה מי זה האורחים. לפעמים יש כזה משפט שהבעל אומר לאשתו, עזבי, זה חבר שלי, הוא יאכל מתוך הקופסת שימורים כמו שהוא, אפילו את לא מגישה לו בתוך צלחת. אין לו בעל היכולת, תירס עם כפית מתוך הקופסת שימורים. אבל זה לך, אצל אישה זה לא ככה. היא חייבת להגיש בצלחת יפה, והיא חייבת לחתוך את זה קוביות, את ההוגה, ולהגיש את זה בצורה... אפילו שאתה וחבר שלך יושבים לאכול לבד ביחד, אתם אוכלים את ההוגה, חותכים אותה ביד. אבל היא צריכה לפרוס, זה הכבוד שלה. גבר שלא מבין את זה, הוא יריב עם אשתו הרבה. יריב עם אשתו הרבה. גם אני אומר, הפוך, מה זאת אומרת? לא רק שמכניסים אורחים, שאתה רוצה להתארח. כשאתה בא להתארח אצל מישהו מסוים, משפחה, אפילו אצל אבא ואמא, תודיע לפני כן שאתה בא. אל תיפול עליהם מיד. כי אפילו שאבא ואמא אוהבים אותך הכי הרבה בעולם, ושלך ההורים שלך וסבא וסבתא, תודיע שאתה מגיע. כי אחרת אתה תגיע, יהיה פה התחושה לא כל כך נעימה, כי אולי לא התכוננו אליך כמו שצריך, אולי האמא לא התכוננה, אולי הם לא רוצים להיות בבית, אולי אין מספיק אוכל. אפילו שאתה אומר, אצל אמא שלי בהקפאה תמיד יש מרק ובשר והכל כפו. לא, לא, לא. אף פעם אתה לא יודע מה יש ומה אין. תודיע לפני כן. זה גם הכבוד של ההורים. פעם נתקלתי באיזה ככה בעיה בין אמא לבת, אמא נשואה, אמא, בת נשואה, אמא, שהבת הייתה באה, נופלת עליהם בערב שבת, והייתה מביאה את הכל. והסבתא, האמא, הייתה אומרת, תודי לי ביתי לפני שאת באה. הבת לא רצתה להגיד לי אמא שהיא באה, למה? לא רצתה שאמא תתכונן. היא אומרת, אני מביאה הכל מהבית, מביאה את סעודה ראשונה, סעודה שנייה, סעודה שלישית, אני לא רוצה שההורים שלי יעשו כלום. אנחנו מתארחים, באנו להתארח. אבל הסבתא הייתה אומרת, שמע, אפילו הנכדים באים, אין לי ארטיק לתת להם, אין לי ממתק להביא להם, אנחנו לא אוכלים ממתקים בבית בימים רגילים. אז צריך להתכונן, צריך לאדם תחושה טובה. לתת לאדם תחושה טובה, הנה, מקבלים אותך, אנחנו הודענו שאתה בא, אנחנו מקבלים שאתה בא. רבותיי, זה חשוב מאוד. צריך לעשות הרבה בעוד בשלום בית, רבותיי. הרבה בעוד בשלום בית. חז"ל אומרים שהמלאכים שהם באו לאברהם, אמרו לו, יש שרה אשתך. אז רש"י כותב, היא הייתה באוהל כדי לחבבה בעיניו. מה הוא צריך לחבב בעיניו? יש עניין לשמור על הזוגיות בבית. תמיד צריך שהאישה תתחבב עליו, הבעל יחבב על אשתו. איך הם מתחבבים אחד על השני? פשוט. לא עושים דברים שגורמים למחלוקת, רבותיי. לא גורמים דברים שעושים מחלוקת. להביא אורחים הביתה בהפתעה, גורם מחלוקת. גורם מחלוקת. תודיע לפני כן שאתה בא, או תודיע לאשתך יום, יומיים, שבוע, שבועיים לפני שאתה מביא אורחים. תודיע. כשאתה מודיע, מתכוננים, מקבלים אותם באהבה. אבל אם אתה לא מודיע, יכול להיות שיהיה תקלות אחר כך. זה בנושא של הכנסת אורחים. שהשם יזכה אותנו באמת להצליח. אמן.